למה איחרת לשיעור? ובכן תהיתי בדרך ונתק לתי ורצון. מה הקשר? המורה מתחיל להיות עצבני כי הוא מבזבז זמן. רצון נתן לי בד כי לא היה לו שולחן ושמיכה כי לא היה לו כיסא. זה גרם לי להרגיש מחובר מאוד. זה לא מסביר למה איחרת. זה סיפור די פשוט, כלומר הוא עזר לי. אז אני איחרתי אותו בארמון במשתה. זה נחמד. המורה נראה כאילו הוא הבחין את הטירוף שלו. אולי תסלח לו הפעם. וזו הסיבה שבגללה איחרתי. בסדר, אבל אתה עדיין צריך ללכת למשרד. כל הכיתה מזועזעת. למה? אני מתפלא מאוד שאתה לא מייתר לי. לא עשיתי שום דבר.